אני בא מעולם חילוני, אני באמת רוצה לדעת מה זה יהודי. שלום וברכה, אנחנו לקראת הבנה של תקופה מאוד מאוד משמעותית בעם ישראל, ולא רק שהיא מאוד מאוד משמעותית, אלא מעבר להיותה משמעותית, כנראה מדובר בתקופה הארוכה ביותר בתוך לוח השנה שלנו, בתוך לוח השנה שמכיל כל כך הרבה תאריכים ומכיל כל כך הרבה ימים טובים בעם ישראל. אנחנו פוגשים תקופה מאוד מאוד ארוכה שמוגדרת ונחשבת אצל כולנו למעשה לחטיבה אחת. החטיבה הזאת מתחילה בתתוו בניסן, ליל הסדר, או ליתר דיוק הרבה לפני ליל הסדר, בהכנות לקראת ליל הסדר, אולי אפשר לומר כבר מראש חודש ניסן, ואצל המחמירים והמחמירות שבינינו זה כבר מתחיל בפורים. הפנים לקראת פסח, כשלמעשה פסח זה לא הפסגה של כל הסיפור הזה, אלא פסח הוא רק יריית הפתיחה של הסיפור הארוך שמסתיים רק בחג השבועות. וזה כל אחד ואחד מאיתנו יודע ושמע או מכיר, שכל פרק הזמן שמפסח ועד שבועות נחשב לפרק זמן מאוד מאוד משמעותי כגשר שמחבר את פסח ושבועות דרך ימי ספירת העומר. ולמרות שהתורה עצמה בכלל לא מציינת במצווה המפורסמת של ספירת העומר, היא לא מציינת לספור את הימים שמפסח ועד שבועות, אלא משהו אחר לגמרי שמיד נגדיר, בכל זאת כולנו יודעים וכולנו גם מבינים ברגישות של ההבנה שלנו שימי ספירת העומר מהווים גשר שמחבר את פסח אל שבועות. והשאלה המתעוררת היא, למה צריך גשר כזה? ולמה אין גשר שמחבר את שבועות וסוכות או משהו דומה לזה? מה עצם רעיון הגשר הזה? ומה בעצם מקופל בחטיבה האחת השלמה הזאת שמתחילה בפסח או מתחילה בהכנות לקראת פסח, ולמעשה מסתיימת וננעלת, הפסגה שלה היא לא ליל הסדר, אלא ליל הסדר הוא רק יריית הפתיחה שלה, כשלמעשה הפסגה והסיום זה חג השבועות. כדי להבין את הסוגיה הזאת, כדי לקלוט את הקשר וכדי להתחבר אל כל הימים האלה שאנחנו רוצים באמת להרגיש אותם ולא רק להבין אותם, מוטלת עלינו החובה להבין מצווה אחת נידחת, מוזרה, ודרך אגב לא פשוטה לביצוע. נכון שעבורנו היא יחסית קלה, אבל בתוכנית המקורית היא לא פשוטה לביצוע. זאת לכאורה מצווה צדדית לגמרי. התורה מצווה אותנו בספר דברים ואומרת כך: שמור את חודש האביב למועד צאתך מארץ מצרים. התורה גם מסבירה למה, והיא אומרת: כי בחודש האביב הוצאתי את בני ישראל מארץ מצרים. איזה מין מצווה זאת שמור את חודש האביב? אני צריך לשמור את חודש האביב, שמה יקרה איתו? שלא יברח? שלא יצטנן? מה אני אמור לעשות כדי לשמור עליו? ומה התורה מתכוונת כשהיא מצווה אותי מצווה שלפי חלק גדול מהדעות גם מוגדרת במניין המצוות, כאחת ממצוות העשה, אחת מתרי"ג מצוות עשה שהתורה מצווה אותנו? שמור את חודש האביב. מה אני צריך לעשות כדי לשמור עליו? באה התורה שבעל פה ובאים חז"ל ומסבירים לנו שבעם ישראל יש בעיה טכנית לא פשוטה. אנחנו, מטעמים כמוסים ועמוקים מאוד ברזי תורת הקבלה, אבל כך נקבע בעם ישראל, שאנחנו את החודשים שלנו קובעים על פי הירח, וגם את השנים שלנו אנחנו קובעים על פי הירח. אנחנו לכל חודש קוראים בשם הזה חודש, כי חודש מתחיל כשהירח מתחדש. המילה חודש באה מהשורש חדש, חידוש. וכשהירח מסיים מסלול שנתי, אנחנו חוגגים את ראש
השנה, כי השנה שלנו מוגדרת על פי מסלולו של הירח. אבל הירח מבצע מסלול שנתי ב-354 ימים. לעומת הירח, השמש מסיימת מסלול שנתי ב-365 ימים. בחשבון גס, בלי להיכנס לפרטים ופרטי פרטים, יש כ-11 ימים הפרש בין המעגל שעושה הירח, כלומר בין מסלול שנתי של ירח לבין מסלול שנתי של שמש. לפי זה יוצא שכל שנה אנחנו למעשה מסיימים את השנה כ-11 יום לפני שהשמש מסיימת את השנה. זה אומר שכל שנה אנחנו יוצרים פער של כ-11 ימים, 10 ימים פלוס מינוס, בין השמש לבין הירח. מה אכפת לי? זה לא אמור להפריע לי. יש רק בעיה אחת. והבעיה היא שעם כל הכבוד לירח ולקדושה שלו ולסמליות שבו ולמה שעם ישראל רואה את עצמו ומזהה את עצמו בלבנה וכל הדברים העמוקים שקיימים בתורת הקבלה, אבל מי שקובע את עונות השנה זה לא הירח, זאת השמש. היא זו שקובעת את החורף, את הסתיו, את האביב ואת הקיץ, את חילופי התמורות והעונות במציאות ובטבע, את זה קובעת השמש. ואם אנחנו הולכים באופן שרירותי, על פי מעגל השנה ועל פי תנועת השנה והחודשים שהירח מכתיב, אנחנו אמורים בהדרגה לאבד שום קשר בין עונות השנה לבין מעגל השנה. מעגל השנה היהודי יתחיל לנוע סביב ציר שלא מכיר את עונות השנה בכלל. וזאת בעיה לא פשוטה. בגלל שאז אנחנו מוצאים את עצמנו במצב שבו למעשה חג פסח או חג שבועות או כל אחד מהחגים מסוגל, יכול לנוע מקיץ לחורף, מחורף לקיץ, מסיבה נורא פשוטה. בוא נסביר את זה בשפה ברורה מאוד. אם אנחנו נתחיל את שתי המערכות ביחד ונקבע פעם אחת ולתמיד, נאמר שראש השנה ללבנה יחול גם בראש השנה לשמש. אבל מאז והלאה נתחיל ללכת רק לפי הלבנה. יקרה מצב שבו שנה הבאה אנחנו נחגוג את ראש השנה 11 יום לפני כולם, כלומר לפני אלה שקובעים את העונה בשמש. שנה אחרי זה אנחנו שוב נחגוג 11 יום לפני כולם, כבר פספסנו כמעט 20 יום. שנה אחרי זה אנחנו שוב נגיע 11 יום לפני כולם. בקיצור, תוך 3-4 שנים ייווצר פער של חודש כמעט בינינו לבין השמש. לאט לאט ייווצר מצב שבו מעגל השנה היהודי לא מתחשב בעונות השנה. הוא לא מכיר את עונות השנה. והאמת היא שבני דודינו המוסלמים שקובעים את החודשים ואת השנים שלהם אך ורק על פי תנועת הלבנה והירח, או כפי שזה מכונה הסהר, קורה דבר מאוד מאוד עצוב. הרמדאן יכול לחול להם במשך 20 שנה, הוא יכול לנוע מהחורף אל הקיץ וחזרה מהקיץ אל החורף. כי אם מעגל השנה שלך לא מתחשב לחלוטין, הוא שרירותי לגמרי, אז הוא לאט לאט מאבד קשר מוחלט עם עונות השנה, והוא נע באופן עצמאי לחלוטין, בלי שום קשר עם עונות השנה. האמת היא, שגם לוח השנה היהודי אמור היה להיראות בדיוק כמו לוח השנה המוסלמי מהבחינה הזאת. אלא שבתורה יש מצווה אחת מאוד פרטית, ותשימו לב טוב רבותיי היקרים, זה לא מצווה לארגן את מעגל השנה בהתאם לעונות השנה. אלא שבתורה יש מצווה ספציפית מאוד שאומרת, שמור את חודש האביב, כלומר, תדאג שחודש ניסן יצא באפריל. תדאג שחודש ניסן יצא תמיד בעונת האביב. וכדי שחודש ניסן יצא בעונת האביב, צריך לעשות מאמצים לא פשוטים. עיקר המאמצים זה בכך שכל כמה שנים אנחנו צריכים להוסיף חודש. כדי לאזן את מעגל השנה של עם ישראל עם עונות השנה שהשמש מכתיבה.
והוספת החודש הזאת היא בעצם מין תקופת המתנה, אחרי שרצנו מהר מדי, וכל שנה, ראש השנה שלנו חל כמה ימים מוקדם ממה שאמור היה להיות על פי חוקי השמש. אז כל כמה שנים אנחנו מחכים חודש, כמו שאומרים, מחכים לכולם, ואז כשהעונה מגיעה, אנחנו קובעים את ניסן. וזאת הסיבה שכשמעברים את השנה ומוסיפים לחודש, מוסיפים תמיד רק את אדר. הרי ברמה התיאורטית יכולנו להוסיף כל חודש שרק נבחר, וכל חודש שנוסיף יאזן את מעגל השנה שלנו עם מעגל השנה של השמש. מה הסיבה שאנחנו מוסיפים את אדר? כדי להדגיש שכל מטרת עיבור השנים נועדה לארגן את ניסן באפריל. בגלל שכל הרעיון של עיבור השנים הוא מצווה שהתורה מצווה אותנו על האביב, כלומר על ניסן שיצא באביב, זה הכל. ושלא יהיו אי הבנות, המצווה הזאת של עיבור השנים זאת מצווה מאוד מאוד מורכבת. וצריך לדעת שהידע של חז"ל על הנושא הזה, והתכנון הנכון מראש לאורך כל ההיסטוריה, כל כמה שנים צריך לעבר, על פי חוקים וכללים, היה רק מחמת העובדה שלחז"ל היה ידע מרתק, שעומד על אלפית השנייה דיוק ביחס שבין מעגל השמש לבין מעגל הירח, כלומר ביחס המדויק שבין תנועת השמש לבין תנועת הירח במערכות. ומאיפה חז"ל יכלו לדעת דברים כל כך מרתקים? על זה אומרת התורה, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. והגמרא המפורסמת שרבן גמליאל כותב, כך מקובלני מבית אבא, ושם הוא נותן בדיוק את איך אומרים, את המידע המדויק, מה מקבל רבן גמליאל מבית אביו עד משה רבנו, ידע פרטני שלא מבייש את המעבדות המתקדמות ביותר של נאסא היום באמריקה ובאירופה. ואומות העולם עד היום עומדות משתאות ולא מצליחות להבין איך עם ישראל יכול היה לדעת פרטים כל כך מדויקים, בלי ציוד משוכלל, בלי טלסקופים, בלי חלליות ובלי שום מערכות מידע, לדעת מידע כל כך מדויק על היחס שבין השמש לבין הירח ועל דיוק הזמן של ההפרשים ביניהם, כדי לקבוע מראש תוכנית בת 2,000 שנה כל כמה זמן מעברים את החודש. הם מעברים, סליחה, את השנה. ואני מודה ומתוודה שכשאני פותח את הרמב"ם הלכות קידוש החודש, וכשמגיעים שם להלכות של עיבור השנים, אפשר לחטוף כאב ראש מהפרטים, מפרטי הפרטים ומהחשבון המדויק של הדברים. ואת כל כאב ראש הגדול הזה, והפרטים ופרטי הפרטים, וחוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, בשביל מה כל הבלגן הגדול הזה? כדי שניסן יצא באפריל. כדי שחודש ניסן יצא באביב. אני לא מבין. אני באמת לא מבין משהו. אם התורה חושבת שהירח קובע לנו את החודשים, שהירח קובע לנו את השנים, זה בסדר גמור. אז נקבע את השנים שלנו ואת החודשים שלנו על פי הירח, וזהו. ואם התורה חושבת שצריך ללכת ולהתחשב בעונות השנה, אז אנחנו נקבע את השנים ואת החודשים על פי השמש. אבל מה זה המשחק הזה? ולמה כל כך חשוב לתורה שלמרות שאנחנו מונים לפי הירח, אנחנו נעשה מאמצי על כדי לסנכרן את לוח השנה וניסן יצא באפריל? כדי להבין את זה, אנחנו בעצם רוצים להיכנס לעומק המושג של שמות החגים, ולצערנו לא נוכל להיכנס לחג הסוכות כרגע, אבל לפחות נדבר על שמות החגים של פסח ושבועות במושגים של השמות הטבעיים שלהם. כי הרי התורה עצמה קוראת לפסח חג האביב. לכאורה, פסח הוא לא חג האביב. פסח הוא חג החירות, הוא חג שבו אנחנו חוגגים את זיכרון יציאת מצרים, חג המצות. במקרה זה יצא באביב, אז זה באביב, אבל זה לא שם עצם של החג, זה רק עניין טכני, זה יצא באביב. לחג השבועות קוראת התורה בשם הטבעי שלו חג קציר. שוב, קציר זה הזמן שבו חג השבועות נחגג, ימי קציר חיטים.
אבל זה רק עניין צדדי. זה פשוט ככה נוצר שהתורה ניתנה בקציר, בעונת הקציר. אולי לא. ואם אולי לא, אז אולי גם לעונה יש משמעות הרבה יותר עמוקה מאשר העובדה שהכי נחמד לנער מזרונים באביב, והכי מתקבל על הדעת לעשות סדר בבית כשהחורף מסתיים. וזה שהתורה מצווה אותנו לדאוג שניסן יצא באביב, זה לא רק בגלל שהזמן המתאים ביותר לעשות ניקיון כללי בכל הבית, זה הכנה לקראת הקיץ. זה ודאי שלא זה. אם כן, עומק גדול מסתתר כאן, ואת העומק הזה אנחנו רוצים לברר. כלל מנחה להבנת כל מערכת החגים והרגלים בעם ישראל. ואת הכלל הזה צריך לחזור ולברר עוד פעם ועוד פעם, כי הוא יסוד בסיסי בכל תורת הקבלה. בכל פעם שהקדוש ברוך הוא האיר אור מסוים על עם ישראל, האור הזה לא אור חד פעמי, הוא אור רב פעמי. אין אצל אלוקים ימים חד פעמיים. פירוש. שאם הקדוש ברוך הוא האיר פניו לעם ישראל ונתן לנו כוח אדיר, שפע רוחני אדיר של יציאה לחירות בתתווה בניסן לפני 3,400 שנה, זה לא מאורע חד פעמי שכל מה שנשאר לנו לעשות היום זה רק לשחזר את המאורע הזה כדי לא לשכוח אותו, כדי לזכור אותו. זה הרבה יותר מזה. כשהקדוש ברוך הוא משפיע אור עלינו, הכוונה היא שמכאן ואילך, כל שנה מחדש, כשהתאריך הזה יגיע, אנחנו נחשף לאותו האור, לאותו השפע ולאותה העוצמה הרוחנית. למרות שאולי המאורעות או הבגדים של המאורעות יהיו אחרים, אבל העצם של המאורע הוא אותו דבר. כי אם הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל לחירות ממצרים בתתווה בניסן, אז כל שנה עם ישראל יצא לחירות ממצרים בתתווה בניסן. אף על פי שאולי מצרים נראים היום אחרת, ופרעה כבר לא לובש את אותו הכתר שהוא לבש בתקופת הפרעונים, אבל רק הלבוש, כלומר רק התפאורה שונה, אבל עצם הכוח שפעל אז פועל גם היום. האור, השפע, העוצמות הרוחניות חוזרות. וזה הביטוי חג, שאנחנו חגים במעגל השנה וחוזרים כל שנה מחדש אל התחנה שנקראת פסח, אל התחנה שנקראת שבועות. אם הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל בחג השבועות, אז המשמעות היא שהתורה הזאת לא ניתנה פעם, וכל מה שנשאר לי לעשות זה לזכור שהיה פעם מאורע כזה. אלא שהמאורע הזה עצמו מתרחש, ואני אמור לחוות את המאורע עצמו כל שנה כשהתאריך הזה מגיע. ואת הדברים האלה לימד אותנו רמח"ל, שהוא אחד המורים הגדולים שלנו להבנה ולידיעה של עומק תורת הסוד, וזה עיקרון שבלעדיו אי אפשר בכלל להבין את קדושת התאריך בעם ישראל. כי בלי העיקרון הזה, אז מי שלא יכול לעשות ליל הסדר בתתווה בניסן, למה שלא יעשה אותו ביוד בניסן למשל? אני זוכר שהייתי ילד, ופעם היה אחד מנשיאי מדינת ישראל, צריך היה להיעדר מהמדינה במשך תקופת חג החנוכה, אבל לוותר על טקס הדלקת הנרות בבית הנשיא אי אפשר היה, ולכן היה טקס הדלקת נרות בבית הנשיא יומיים לפני חנוכה. ואני זוכר שלא היה אדם אחד שפגשתי אז ועד היום שזה לא יצחיק אותו. למה זה מצחיק? אם כל הרעיון הוא רק לזכור מאורעות ולשמור על פולקלור ומסורת, אז מה מצחיק? העיקר שהיה טקס ושרו מעוז צור וחילקו סביבונים ואכלו סופגניות וזכרו שהיו פעם יוונים ומכבים וזה. התשובה היא שחנוכה הוא לא רק יום שבו אנחנו מציינים מאורע היסטורי. חנוכה הוא יום שנושא בתוכו את אותה העוצמה שהייתה מקופלת במאורע ההיסטורי. וזה מקופל בתוך התאריך. ומכאן קדושת הזמן. וזאת הסיבה שאנחנו מברכים על עצם היותנו בימים הקדושים האלה. של פסח, של שבועות, של ראש השנה. כל אחד מהחגים שהתורה מצווה אותנו. על עצם זכותנו להימצא בתוך יום כזה, אנחנו מברכים ברכה.
שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, על ההימצאות בתוך הזמן. ובהכרח שהזמן מכיל בתוכו תוכן. וכדי לקלוט את התוכן של הזמן, אנחנו ננסה כרגע לפתוח לאט לאט את ההבנה לאופי של הזמן הזה שנקרא חירות, ולאופי של הזמן הזה שנקרא מתן תורה, וליחידות שמקשרות ביניהם מפסח ועד שבועות. אנחנו ננסה במהלך הדיון הזה עכשיו לפתוח את ההבנה של אותו זמן שנקרא חירות והוא נקרא גם אביב, אותו זמן שנקרא מתן תורה והוא נקרא גם קציר, ואת עומק המושגים. ננסה להבין לרגע מה זה בעצם כל הסיפור של שיעבוד מצרים וגאולת מצרים. הרי באמת, בליל הסדר, כשנשב או כשישבנו בליל הסדר וניסינו ללמוד ביחד את סיפור גאולת מצרים, לא היה לנו מספיק זמן כדי ללמוד גם את סיפור גלות מצרים. גלות מצרים זאת גלות מאוד מוזרה. אין מוזרה ממנה בכל הגלויות כולם. המצרים לא רצו להרוג אותנו. הם לא רצו לפגוע בנו, פיזית, כלומר להשמיד אותנו. מה שהמצרים רוצים זה רק דבר אחד. לדאוג שעם ישראל לא יפגע באינטרסים הכלליים של האומה המצרית. הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, אבא נתחכמה לו פן ירבה, והייתה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, זאת אומרת אולי הוא יהפוך להיות מהמתנגדים לנו, ויש סיכוי שהעם הזה יפגע באינטרסים הכלליים של מצרים. ולשם כך, מצרים בוחרת בשיטה מאוד מיוחדת. הם לא הורגים את עם ישראל, רק מאוחר יותר זורקים את הזכרים ליאור, אבל גם זה בשלב מאוד מאוחר ובצורה חלקית. השיטה הכללית היא, הם מעבידים אותנו בעבודת פרך. אבא נתחכמה לו, פן ירבה והייתה מלחמה, ואז כל ההתנהגות המצרית היא שיעבוד. בהרבה מאוד גלויות, עם ישראל סבל מזה שלקחו אותו מארצו, שהרגו אותו, שעינו אותו, אבל גלות שכל כולה משקיעה את עצמה בעיקרון אחד של עבודה, זאת גלות מאוד מוזרה. מה רוצים מאיתנו המצרים? למה הם מעבידים אותנו? ואני חושב שזה המפתח להבין את כל הסיפור. כל ילד שחווה פעם ראשונה בחיים שלו ליל הסדר, יודע שהתמונות הקלאסיות ביותר של ההגדה של פסח, זה שם העבדים עם האבנים הכבדות שסוחבים והולכים, והפירמידות ברקע. מה זה הסיפור הזה של עבודת הפרך הזאת? יותר מזה, צריך להבין למה המצרים מתאמרים בנו כל כך. מה הם רואים בנו כל כך מסוכן? הנה עם בני ישראל רב, נתחכמה לו, פן ירבה והייתה מלחמה ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו. למה? התשובה היא, צריך לדעת שעם ישראל בעצם היותו צאצאים, בעצם היותם צאצאיו של אברהם, יצחק ויעקב ב-12 השבטים, עם ישראל מהווה סכנה אדירה לאימפריה המצרית. האימפריה המצרית מתעסקת לא בצורה טיפשית, אלא בצורה מאוד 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 עמוקה, עם כל כוחות הטומאה שקיימים בבריאה. כוחות הטומאה זה לא דמיון. יש בעולם כוחות שמסוגלים לפעול ולהפעיל מערכות, וכשבני אדם היו מאוד מאוד מפותחים מבחינה רוחנית, הם היו מסוגלים לחוש באותה עוצמה את הקדושה, ולא פחות מכך גם את הטומאה. צריך לזכור שנביאי הבעל, שהתעמתו עם אליהו למשל בהר הכרמל שנים מאוחר יותר, וביקשו מהבעל שיוריד להם אש מהשמיים, לא דמיינו דמיונות.
הבעל מבחינתם יכול היה, האליל הזה, הכוח הרוחני הזה יכול היה להוריד אש מהשמיים. אחרת הם לא היו הולכים לקרב הזה. וכשירובעם בן נבט ומנשה המלך ורחבעם וכל המלכים שעבדו עבודה זרה, זה לא היה קומץ של אנשים טיפשים. אל תשכחו שאם נחזור רגע למצרים שהייתה ממלכת האלילים, מצרים הקדומה הייתה ממלכה מאוד מאוד חכמה. עד היום אנחנו לא מסוגלים להבין הרבה דברים שהם עשו עם כל האינטלקטואל שלנו, המערבי והמתקדם, ועם כל הטכנולוגיה שפיתחנו. אין לנו מושג איך המצרים הקדמונים חנתו למשל מתים. אין לנו שמץ של מושג איך המצרים הקדמונים למשל השתמשו באבנים כל כך כבדות, איך הם סיטטו אותם ואיך הם העלו אותם לכאלה גבעים. ואני רוצה להגיד לכם משפט מאוד משמעותי לגבי המצרים הקדמונים, הם המציאו לנו את הגלגל. והרבה יותר מתוחכם להמציא את הגלגל מאשר להמציא את המרצדס. ולכן אסור לנו להתייחס אליהם כאל קבוצת טיפשים. פרעו והחרטומים שלו באמת יכלו היו לחוש ולזהות בעולם את הכוחות הרוחניים של הטומאה. ומצרים הייתה אימפריה של 50 שערי טומאה כידוע. מבחינת מצרים הדבר המסוכן ביותר עבור תפיסת האלילים זה שיש בורא אחד, היה הווה ויהיה מעל הכל, אחרי הכל ולפני הכל. ושהוא שולט בכל ואין עוד מלבדו. ומי שמוביל את הקו הזה, זה מהפכן אחד בשם אברהם העברי. הוא בעבר אחד וכל העולם מהעבר האחר של הנהר. אברהם הוא היחיד שמוביל את המהפכה להחזרת האלוקות לבריאה. ומהרגע הראשון זה לא מוצא חן בעיני המצרים. זוכרים שהמצרים התעללו בשרה? משם זה מתחיל. מהרגע הראשון לא מוצא חן בעיני המצרים המהפכנות של אברהם, בגלל שהם לא רוצים את המהפכה המונותאיסטית. הם רוצים להמשיך להאמין ולראות את העולם דרך שליטה של המון כוחות, שונים ומשונים. וזה מה שאומר פרעה למשה, כשמשה מגיע, אומר לו פרעה, לא ידעתי את יוד קי וו קי, וגם את ישראל לא אשלח. כלומר, אני יודע שיש בעולם כוחות רוחניים ששולטים בחומר, אבל יש הרבה כוחות כאלה, לא אחד. אפר לפיו, אבל כך הוא אומר. ומהבחינה הזאת, ובקריטריון הזה, כל הגישה המצרית הייתה שעם ישראל כצאצאים של אברהם, יצחק ויעקב, מקופל בהם פוטנציאל אדיר. ואם הם יממשו את הפוטנציאל הזה, הם מסוגלים להוביל את כל העולם למהפכה, שדרך אגב אכן מומשה. ובסופו של דבר העולם המערבי, ולא רק העולם המערבי, רוב העולם למעשה נסחף בסופו של דבר במהפכה המונותאיסטית של אברהם. אמונה בכל אחד. זניחת גישת האלילות המצרית, שהייתה בעצם אימפריה של אלילים. ובאמת כשמשה רבנו עושה את מכת דם ומכת צפרדיה ומכת קינים, אז פרעה מביא את החרטומים שלו, שיראו למשה שגם הם יודעים לעשות את המכות האלה. זה לא הורדת ידיים, זה לא משחק, גם אתה עושה, גם אני עושה. פרעה מתכוון להגיד למשה, אותך שלח כוח אחד, אני מקבל את זה, אני גם מונע מכל מיני כוחות, ושהכוחות שלנו יתמודדו אחד עם השני. ומשה אומר לפרעה, אתה לא מבין, זה לא איזשהו כוח ששלח אותי. אני שליח של יוד קי וו קי, של כל ההוויה, ואת זה פרעה לא מבין, הוא לא מסוגל להבין. הוא יבין את זה בסופו של דבר, אתם יודעים מתי? בקריאת ים סוף. כשכל צבא מצרים ורכבו בסוסה ופרשיו טבעו בים, ואז פרעה מבין שאין עוד מלבדו. ומהבחינה הזאת כתוב בספרי הסוד שהקדוש ברוך הוא עשה טובה גדולה לפרעה ולמצרים, שברגע האחרון הם ידעו שאין עוד מלבדו, דבר שאומות העולם האחרים לא הגיעו אליו. הקדוש ברוך הוא נותן להם את הידע הזה של אין עוד מלבדו, שזה דבר עמוק מאוד. זה העומק, זה בעצם מה שפרעה ומצרים רצו מאיתנו. הם פחדו מהתפיסה של הרוחניות שעם ישראל מביא לעולם, מהגישה הזאת שבה אין עוד מלבדו, של היה, הווה ויהיה, של שורש הכל. ולכן המצרים הקדמונים, ולכן המצרים מתנגדים לעם ישראל. ואז שואלים המצרים את עצמם,
מה עושים? מה עושים עם הפוטנציאל הרוחני שמתממש? מה עושים עם זה שהעם היהודי מסכן בגישה שלו את הגישה של העם המצרי? עם העובדה שהעם ישראל הוא אנטיתזה לכל תפיסת האלילות וריבוי האלילים שהמצרים גורסים. עד כאן הגדרנו לעצמנו מה הייתה מצרים עבורנו, עוד לא ברמה המעשית, אבל לפחות הבנו מה מצרים, ממה מצרים מפחדים, ממה פרעו מפחד, כשפרעו מפעיל את השיעבוד שלו על עם ישראל. לסיכום נאמר שפרעו זה אותיות העורף. זה לא במקרה, כתוב בכתבי הארי הקדוש, שפרעו נקרא העורף. והוא אומר, הדבר האומלל ביותר עלי אדמות, זה כשמישהו מפנה עורף אל המקור שלו. עורף זה דבר שכשאתה מפנה אותו לכל דבר בעולם, זה עצוב לראות הפניית עורף. אבל תחשבו למשל על ילד שמפנה עורף להורים שלו. כמה זה כואב לילד? כמה זה כואב להורים? כמה זה כואב לאנשים מהצד לראות ילד מפנה עורף להורים שלך? זה המקור שלך. מפה באת, בלי זה אתה כלום, איך אתה יכול לפנות עורף? ילד שמפנה עורף להורים שלו, מפנה עורף אל עצמו? וכמה כואב לראות נברא שמפנה עורף אל הבורא שלו, אל המקור שלו. והוא לא מתגעגע אל הבורא, הוא לא מרגיש את הבורא, הוא לא מנסה להיחשף אל המציאות הגדולה ביותר והמשמעותית ביותר בחייו, הקשר שלו עם הבורא. פרעו הוא שורש הפניית עורף אל הבורא, ואברהם הוא מוביל את המהפכה להחזרת הקשר עם הבורא. ולכן פרעו מבין שהצאצאים של אברהם מאוד מסוכנים בשבילו. מכאן ואילך נצטרך ללמוד מה עושה פרעו כדי לדאוג שעם ישראל לא יסכן את התיאוריה המצרית. לשיטה של פרעו כדי לדאוג שעם ישראל לא יגיע אל לממש את עצמו, יש שם, והשיטה וגם השם לא השתנו באמת, רק למראית העין. השיטה קוראים לה מצרים. המילה מצרים באה מלשון מיצר, מיצרים. משהו שעוצר את הכוח התמון מלהתממש. לעצור פוטנציאל זה דבר לא פשוט. אבל פרעו ידע לעשות את זה. פרעו הוא מומחה מספר אחת, ומצרים היא מומחית מספר אחת. אתם יודעים איך עוצרים פוטנציאל של אדם ועם מלהיות ממומש? פשוט משכנעים אותם שהדבר הכי חשוב בעולם זה לעבוד קשה. וכשבן אדם עובד קשה והוא עסוק בעבודה, אין לו זמן לחשוב. וכשלבן אדם אין זמן לחשוב, הוא לא ממצא את עצמו. בן אדם יכול לעבור 80 שנות חיים ולא למצות אחוז מהפוטנציאל הרוחני שתמון בו, רק בגלל שלא היה לו זמן לחשוב על השאלה הכל כך בסיסית, הכל כך טבעית, מה אני מחפש פה בעולם? למה אני חי? למה אני מת? ומה אני אמור לעשות בדרך? אין לי זמן לחשוב על שאלות כאלה. אני כל כך עסוק בכל כך הרבה דברים, בעמל הפרנסה, בגידול הילדים, באין ספור סידורים שאני חייב לעשות ולארגן לעצמי, שאין לי זמן לחשוב. וכשלבן אדם אין זמן לחשוב, הוא יכול להיות עם פוטנציאל רוחני אדיר, ועם יכולות מנטליות מדהימות, הוא לא ימצא אפילו אחוז ממה שיש לו. הוא יעביר חיים שלמים על ניוטרל מבחינה רוחנית. מהבחינה הזאת פרעו הוא גאון. הוא גאון מטאורי שהמציא שיטה כל כך פשוטה וכל כך יעילה. פשוט שאנשים יעבדו. כשאנשים עובדים הם כל כך עסוקים, הם כל כך טרודים, אין להם זמן לחשוב על השאלה הכי פשוטה. למה אני עובד? כדי להרוויח כסף. כדי לחיות. למה לחיות? מה אני אמור לעשות בחיים האלה? מה זה משנה? אני חי וזה...
וכשיש לאדם זמן, ואני עובר כרגע לפרעו המודרני ולמצרים המודרני, אז גם היום פרעו נמצא בתוכנו, וגם היום פרעו נורא נורא לא רוצה שאנחנו נפנה את הפנים אל המקור שלנו, אל התכלית, אל הייעוד שלנו. אז פרעו מאמן אותנו איך להפנות עורף אל עצמנו, אל האלוקות שמתחבט בתוכנו ומתגעגעת אל המקור שלה. ופרעו הוא פשוט גאון, פרעו שלנו. הוא שם לנו מיצרים על האישיות ודואג שנעבוד מספיק קשה ונהיה טרודים מספיק זמן כדי שלא יהיה לנו זמן לחשוב על תכלית החיים, על המשמעות, מה אני עושה כאן. וכשיש לנו כמה דקות פנויות, אז הוא ישר מושיב אותנו מול הטלוויזיה עם זאפ-זאפ כזה, שכל הזמן מעביר ערוצים, כדי לדאוג לכך שחס וחלילה לא נשב ונחשוב. אנשים מוכנים להידרדר לכל מיני מריחות זמן. לפי סטטיסטיקות, רוב ישראלי מצוי מבזבז כמעט 4 שעות צפייה יומיות, סטטיסטיקה כללית לכל החיים, כמעט 4 שעות צפייה יומיות, על שטויות ברוטב עגבניות שלא עושות אותו יותר חכם ולא עושות אותו יותר עמוק, ובטח לא מביאות אותו אל התכלית שלשמה הוא בא לעולם, אלא רק משתדלות להרחיק אותו מההיגיון הזה בכלל. כי אם חס וחלילה בן אדם יישב 5 דקות עם עצמו לבד, בלי להדליק את הטלוויזיה ובלי לקרוא ספר ובלי להעסיק את עצמו במיליון עיסוקים, עצמו ישאל אותו את השאלה שהוא לא רוצה לשמוע, ובטח שהוא לא רוצה תשובה לשאלה הזאת. עצמו מסוגל לשאול אותו, תגיד לי, למה נולדת? מה אתה מחפש פה בעולם? אחת השאלות שאנחנו הכי מפחדים ממנה, זאת השאלה הבאה. איך יכול להיות שאדם נולד ערום, טיפש, חסר קול, כל החיים שלו הוא רק צובר לעצמו דברים? הוא צובר לעצמו ידע, הוא צובר לעצמו ניסיון, הוא צובר לעצמו חברים, הוא צובר לעצמו כסף, רכוש, נדלן, ספרים. אדם קונה וקונה ואוסף לעצמו כל כך הרבה דברים כל החיים, ויום אחד הוא מת, ערום, משאיר פה את הכל ונרכב בקבר. איזה שטות זאת. מי זה האלוקים הזה שברא את האדם הזה בשביל פה? לחיות, לאסוף, לאגור, ובסוף להשאיר את הכל, ללכת אל הקבר ערום, בדיוק כמו שנולדתי. אנשים אומרים לי, טוב, אבל בן אדם צובר ידע בחיים. ואם הוא צובר ידע, אז מה? אז התולעים שיאכלו את המוח שלו יהיו יותר אינטליגנטיות? יותר אינטלקטואליות? יסתובבו להם שם למטה בקבר עם משקפיים עגולות של אינטלקטואלים, ויגידו, אנחנו תולעים שאכלנו מוח עם הרבה ידע? זה מתסכל השאלה הזאת. לא רוצה לחשוב עליה. מה אכפת לי בשביל מה אני חי? אני חי! כמו אותו אחד ששלחו אותו לבית מלון כדי לבצע איזושהי משימה מאוד מאוד חשובה. הוא נכנס לבית המלון וראה שהלובי מאוד מפואר. הוא התיישב והזמין כוס קפה. ואחרי שהכוס קפה נגמרה הוא הזמין עוד כוס. ואחריה עוד כוס. ואז נגרש אליו מישהו ושואל אותו, סליחה אדוני, בשביל זה באת לפה? בשביל לשתות קפה בלובי? לא תראה, אני לא יודע. אני שכחתי, אני לא זוכר כרגע, אני לא רואה שום סיבה בשביל מה באתי לפה. אז כנראה שזהו, יש פה קפה בלובי, אז שותים קפה. סליחה, תחשוב, תעצור, תנסה להיזכר, תנסה להרגיש. תתחיל ללכת ברחבי בית המלון. אולי יש פה משהו שהוא מעבר ללשתות קפה בלובי. מעבר ללחיות את עצם החיים, וזהו. לא רוצה לחשוב על שאלות כאלה. וכדי שאני לא אחשוב על שאלות כאלה, ולא אגיע לשום מסקנות בנושא, פרעו דואג, פרעו שלי, דואג שמצרים שלי ישימו מיצרים על כל היכולות, על כל הפוטנציאל הרוחני שחבוי בי. תעבוד קשה, תתאמץ, תשתגע, לא יהיה לך זמן לחשוב, אתה תעבור את כל החיים שלך, וזה שבגיל 90 תיזכר שבעצם אתה לא מבין למה חיית, זה לא מפריע לו. העיקר שלא תיזכר בזה בגיל 20 או 30 או 40, ובקיצור בגיל שאתה עוד יכול לעשות משהו. ופרעה באופן מעשי מאוד מצליח בשיטה שלו, אם נחזור רגע למצרים ואל ההיסטוריה. עד כדי כך שכשמשה מגיע אל העם ואומר לעם, באתי בשם האלוקים לגאול אתכם מפה, לא רק שהעם לא מסוגל לחשוב בעצמו על משהו שהוא מעבר לעבודה שלו, אלא גם כשמדברים איתו, אומרים לו, מעוררים אותו, הם לא מסוגלים להקשיב.
ולא שמעו אל משה, אומרת התורה, מקוצר רוח ומעבודה קשה. פרעה באמת הצליח. אם כי בדרך יש איזושהי שריטה מבחינתו של פרעה. כי מגיע משה לפרעה ואומר לו, נלחנה דרך שלושת ימים נזבחה להשם אלוקינו. כלומר, אנחנו רוצים ללכת אל המדבר למשך זמן קצר, להשקיע בעבודת השם, להשקיע קצת בתכלית, במהות, באידיאל. ופרעה מאוד כועס ואומר לעצמו, מה? העם הזה עוד מסוגל לחשוב על משהו שהוא מעבר לעצם הקיום שלו? העם הזה מסוגל לחשוב על השם, על התכלית, על הייעוד, הוא רוצה ללכת למדבר? כנראה שהם לא עובדים מספיק קשה. והתגובה של פרעה לכל מי שזוכר מהתנך הייתה, הם לא עובדים מספיק קשה. צריך לתת להם עומס יותר גדול של עבודה, ואז לא יהיה להם זמן לחשוב בכלל. הוא אומר את זה מפורש. כשהשוטרי בני ישראל באים אל פרעה ואומרים לו, אנחנו לא עומדים בנטל, אתה הגברת את לחץ העבודה, עכשיו אנחנו צריכים גם להביא את הקש ואת התבן בעצמנו, וזה כמות מאוד גדולה של קש ותבן, אנחנו לא מתמודדים עם כמות העבודה שהגברת לאחרונה. אומר להם פרעה, נרפים, אתם נרפים. על כן אתם אומרים, נלכה נזבחה להשם אלוקינו. במילים פשוטות, אתם לא עובדים מספיק קשה, לכן יש לכם זמן לחשוב על התכלית. ופרעה אומר את זה במפורש. הוא עונה במפורש לאנשים שלו. והוא אומר, תכבד העבודה על האנשים ואל ישעו בדברי שקר. הם לא עובדים מספיק קשה. הם יעבדו יותר קשה, אז לא יהיה להם זמן לחשוב על כל מיני דברים מהותיים על התכלית. וכמה שזה קורה לנו בחיים האזרחיים שלנו, כשאנחנו כן מגלים בתוכנו איזה רצון, איזה געגוע, או אפילו ניסיון בפועל לממש קצת את האידיאלים הרוחניים שלנו, לממש קצת את הצד הרוחני שבי, אז בדרך כלל אנחנו מקבלים שעות נוספות בעבודה. פתאום מסדרים לנו עוד איזה ג'וב קטן, ופתאום אנחנו מוצאים שהנה דווקא בתקופה שהתעוררנו לחיות קצת יותר מדויק, לחיות קצת גם בשביל התכלית ולא רק בשביל הכסף ובשביל הסידורים, ולחיות בשביל עצם הקיום של החיים, בשביל התכלית שלהם, בשביל הייעוד. כמעט אז תמיד מתוספת לנו עבודה, אנחנו מגלים שבעצם קרה משהו ואנחנו נמצאים בלחץ אדיר של עבודה. ופרעה בשיטתיות ידע איך לנטרל את עם ישראל מכל הנכסים הרוחניים שלו. לדאוג שעם ישראל לא יגיע לשום מקום משמעותי עם עצמו, כי הפוטנציאל הרוחני תמיד יישאר סגור בפנים. את מה שעשה פרעה לעם ישראל, את מה שמצרים עושים לעם ישראל, עושה החורף לטבע. החורף הוא מיצר, החורף עוצר את הטבע מלממש את עצמו. בתוך הגזעים ובתוך השורשים תמון כוח אדיר של צמיחה. אבל החורף עוצר את הכוח הזה. העלים נושרים, הבריאה בתרדמה, כל המערכת קופאת על שמריה ורק קולטת את הגשם. אין תנועה. הנמלים חבויות בקינים שלהם אוכלות את המזון שהם אגרו בקיץ. הדבורים חבויות בכברות שלהם אוכלות את הדבש שהם הכינו בקיץ. הציפורים לא מקימות קינים ולא בונות את ביתם. המערכת כולה קפואה. הפרפרים בגלמים שלהם, הכל סגור. אבל זה לא שאין כלום, אלא הכל עצור בפנים, הכל חבוי בפנים. לא אשכח, הגעתי לארץ באחד השנים, וזה יצא אחרי 3 שבועות שלא הייתי בבית, והגעתי בדיוק לפני תקופת פסח הביתה. ואני מסתכל בחצר יחד עם הילדים על על האביב שפתאום התנפל על החצר שלנו, וכל העצים פורחים ומלאי פריחה של הפירות שיצמחו, ושל עלים חדשים וענפים חדשים שהאביב מביא איתו אל העצים. וככה ניסיתי לראות מה הילדים מבינים, אז שאלתי את הגדולים, מאיפה הבאתם את כל הפרחים והעלים האלה? אז הבן שלי הגדול, שהיה אז בן 8, מסתכל על העץ ואומר לי, אבא, לא הבאנו את זה משום מקום, זה היה פה. שאלתי אותו, איפה זה היה? אז הוא אומר, זה היה בגזע בפנים, עכשיו זה יצא. תשובה ילדותית,
אבל מדויקת. זה היה בגזע. מי הפריע לו לצאת מהגזע, לפרח, לענף, לעלה? החורף. החורף שם מיצר על הפוטנציאל. מי הפריע לחיטה מלהבשיל? החורף. מתי החיטה מופיעה על הגבעול? באביב. האביב הוא הזמן שבו הפוטנציאל שהיה עצור משתחרר, פורץ החוצה. וכשהקדוש ברוך הוא הוציא את בני ישראל מארץ מצרים בחודש האביב, זה לא בגלל שזה מה שהסתדר, זה מה שיצא פשוט. המלאך גבריאל חזר מחופשה, והגיע הפקס מהמלאך מיכאל, והייתה ישיבת ועדה, ובדיוק זה יצא ככה שזה הסתדר שיצאו באביב. זה לא עניין פרוצדורלי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הוצאתי אתך ממצרים בחודש האביב, כי האביב במהותו מספר על חירות. חירות פירושה כשהפוטנציאל משתחרר, כשמה שחבוי בפנים מתגלה החוצה, זה בדיוק אביב, זאת חירות. חופש זה לעשות מה שאתה רוצה. חירות זה להיות מה שאתה רוצה, או ליתר עומק, לרצות את מה שאתה באמת רוצה, ולא לרצות את מה שהחברה מכתיבה לך לרצות. רוב האנשים בעולם עושים מה שהם רוצים, אבל הם לא רוצים את מה שהם רוצים. הם לא יודעים בכלל שאת רוב הרצונות שלהם החברה מכתיבה להם. אבל הם לעולם מתקשים להגיע לשאלה מה אני רוצה, מה אני מרגיש, מה אני חווה. זה נקרא חירות. חירות זה להיות מה שאתה באמת, למצות את עצמך ולא שום דבר אחר. לא לחכות מישהו או משהו, להיות אתה ולהרגיש את התחושה הכי פנימית הזאת של להיות אתה. להשתחרר לגמרי. זה אביב. אביב מוציא את כל הפוטנציאל שחבוי בטבע ומממש אותו. הנמלים בונות מחדש את הקינים, הדבורים מתחילות ליצור דבש, הציפורים בונות את הקינים שלהם לקראת הדור הבא שהולך להיוולד. כל הפוטנציאל שהיה עצור, הכל מתפרץ, הכל משתחרר. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, שאני הוצאתי אותך לחירות, זה לא היה מאורע חד פעמי. כל שנה בתתוו בניסן אתה תצא לחירות. כל שנה. ותדע לך שלצאת לחירות מהמיצרים שלך, זה כל כך קשה, זה כל כך בלתי אפשרי, שלא מספיק חג החירות. צריך גם את חג האביב, זאת אומרת, צריך פסיכולוג. האביב הוא פסיכולוג מיוחד לאנשים שרוצים לצאת לחירות. הוא מסביר לך. אביב זה לא רק הזדמנות של ריח טוב של פריחת הדרים לאף, או מראה יפה של אילנות מלבלבים לעיניים. אביב זה בית ספר לחירות, אביב זה פקולטה לחירות. האביב מסביר לך ומראה לך, ומכניס אותך לאווירה המתאימה. הנה, הטבע כולו מסביבך משתחרר. הטבע כולו יוצא מתוך המיצרים ומממש את הפוטנציאל האמיתי שלו. תעשה גם אתה את אותו דבר. כך מהאנרגיה של הטבע אליך. חג החירות חייב להיות באביב, כי אביב זה פסיכולוג של חירות. מה התורה ואומרת שלא מספיק פסיכולוג, צריך גם פסיכיאטר. וזה חג המצות. מצה זה אוכל, זה תרופות מיוחדות לאנשים שרוצים להשתחרר באמת. בספרי הסוד כתוב שמצה זה בא מלשון מיצוי. מיצוי פירושו של דבר עצם הדבר, למצות את הדבר. מצה זה לחם הכי פשוט שיש בעולם. קמח, מים ולטנון. לא אוויר, לא מלח, לא כלום. קמח, מים וזהו. כלומר, המאפה הבסיסי ביותר, הפשוט ביותר בעולם זה מצה. וכמה שדבר יותר פשוט, הוא יותר משוחרר. הוא יותר חופשי. דבר מורכב, אז כל פרט משועבד לאחרים. דבר פשוט, הוא חופשי. הוא משוחרר. אבל מה? טוענת התורה, וכאן טוענת התורה, בשונה מכל הדתות, טענה מאוד משמעותית. אומרת התורה כך. חירות זה לא מספיק. אביב זה לא סוף.
אדם יכול לצאת לחירות, אדם יכול לחיות באביב נפלא, אדם יכול להוציא את כל הפוטנציאל הרוחני שלו החוצה, ועם פוטנציאל רוחני להזיק לעצמו ולכל החברה שסביבו. רוחניות זה כלי מאוד מסוכן אם לא יודעים להשתמש בו נכון. וצריך ללמוד איך משתמשים עם החירות הזאת. מגיע חג השבועות, ובחג השבועות עם ישראל מקבל את התורה, אבל התורה דווקא את האנשים הרוחניים שבינינו לפעמים קצת מעצבנת. סליחה, אני בן אדם רוחני. אני רוצה להרגיש את הדברים, להתחבר אל הדברים ולעשות אותם, כמו שאומרים, בזרימה. וכשאתה אומר לי, עכשיו תעשה את זה, עכשיו תעשה את זה, עכשיו זה ועכשיו זה, וזה לא וזה כן, וזה ככה וזה ככה, אנשים אומרים, זה מגביל את הרוחניות שלי, זה סוגר לי את האנרגיות. אני רוצה שיתנו לי, איך אומרים, להרגיש את הדברים. זה שמישהו בא ואומר לי, זה תעשה, מצמצם אותי, זה מגביל אותי. אני מרגיש שהתורה והמצוות, הקפדניות והמערכות האלה, רק מפריעות לרוחניות שלי להתפתח. תן לי, עזוב את כל הפרטים הקטנים, תן לי להיות רוחני בדרכי שלי, תן לי לזרום עם הרוחניות הזאת, ואל תפריע לי, עכשיו מנחה, עכשיו שחרית, עכשיו תקשור את התפילין, עכשיו תוריד אותם, עכשיו תעשה ככה, עכשיו תעשה ככה. זה מגביל אותי. הוא צודק 100% מי שטוען את זה. אתם יודעים מה מגביל את האביב? הקציר. מי שלא מבין בענייני תבועה, אמור לכעוס מאוד על העיקר שקוצר את החיטה. סליחה, היא תמות. סוף סוף יש לך חיטה שטובה, למה אתה מנתק אותה ממקור הצמיחה שלה, מהאדמה? אבל מי שמבין קצת בענייני חקלאות יודע שאם לא ננתק את החיטה מהאדמה, היא תישדף והיא תיארס. ומי שמבין בענייני חקלאות יודע שלא מספיק לקצור את החיטה, כלומר לעצור את הצמיחה שלה. אנחנו כדי להפוך את החיטה למשהו ששווה משהו, אנחנו אמורים לטחון ולדוש ולנפות ולאפות וללוש. ומי שמסתכל מהצד אומר לעצמו, תראה את העיקר הטיפש הזה, סוף סוף יש לו חיטים, תראה מה הוא עושה להם, דורך עליהם, הורס אותם, קוטש אותם, מרסק אותם. כן, נכון, זה נראה כמו מערכת הגבלה, אבל כדי לקחת את הפוטנציאל, לא מספיק שהוא יוצא החוצה, צריך לכוון אותו אל המקום הנכון שלו. ולכן התורה באמת לוקחת את הפוטנציאל הרוחני של עם ישראל, ולא אומרת לו, אוקיי, עכשיו תשב על איזה הר בהימלאיה, תשתה את הצמחים, ותגיד כל מיני מילים של שבת, ותחשוב שאתה שווה משהו. זה לא מספיק להיות רוחני. רוחניות יכולה להיות הדבר המסוכן ביותר, יכולה להיות גם הדבר המרדים ביותר עלי אדמות, והמעוות ביותר עלי אדמות. ואין לנו זמן לדוגמאות, אבל יש לי עשרות דוגמאות כאלה. מכל התחומים, מכל הדתות, מכל העדות. אתה חייב לדעת שאת הרוחניות הנפלאה הזאת צריך הוראות מהיצרן, איך מכוונים אותה, איך משתמשים בה, ואיך מביאים אותה אל המקום המדויק שלה. ולכן אין שום תועלת בחג האביב, בלי חג הקציר. וזאת הסיבה שפסח ושבועות הם לא שני חגים נפרדים. אלא חייב לבוא הגשר הזה של ספירת העומר, שאנחנו מכינים את עצמנו מפסח לקראת שבועות, כי מה יעזור לנו פסח בלי שבועות? אין לנו שום תועלת. וזו ההדגשה כל יום שעובר משבועות לקראת פסח, מפסח לקראת שבועות, אנחנו סופרים את הימים מאז ועד חג השבועות, כדי להכין את עצמנו לקראת הקציר, לקראת מתן תורה. מתן תורה זה קציר, אבל בלי קציר החיטה תשדף. ולכן הקציר הוא הדבר הטוב ביותר שאפשר לעשות עם החיטה. ברוחניות, הדבר הטוב ביותר שאפשר לעשות איתה, זה להגביל אותה, לכוון אותה, לדייק אותה, על פי הוראות היצרן שקיבלנו במעמד הר סיני. וזה הסוד של התקופה הענקית הזאת, של מפסח ועד שבועות, בין האביב לבין הקציר.